This meeting is being recorded. אוקיי, ערב טוב לכולם, ברוכים הבאים לוובינר שלנו. רק תגידו לי אם שומעים, בבקשה תרשמו בצ'אט. שומעים, שומעים. בבקשה, רק שומעים. יופי, רק בבקשה להשתיק מיקרופונים ולהתרווח בכיסא ופשוט לצפות, לא להתעסק פה עם הסרגל כלים. אז חברים, ברוכים הבאים לוובינר איך למגן את הבית בזמן מלחמה תוך 10 ימים בלבד. מבלי לרוץ למרחב מוגן ובאישור פיקוד העורף. ראיתי שכבר שאלתם חלקכם אם יש אישור, אנחנו נראה את הכל ממש פה במצגת. רק אני חוזר קצת הוראות לפני שאנחנו מתחילים. כמו שאתם עושים כבר וכל הכבוד, אם יש לכם שאלות לרשום בצ'אט, אנחנו נענה על כל השאלות בסיום המצגת. במידה ויש אזעקה, שימו לב, אתם יוצאים למרחב מוגן, חוזרים אחרי 10 דקות או אחרי שחרור של פיקוד העורף, ואנחנו ממשיכים עם השידור, אוקיי? במידה ויש אזעקה, אנחנו לא מפסיקים בשידור, אנחנו יוצאים ממש כמו באולם, תחשבו הייתם באים להרצאה, הולכים למרחב מוגן, חוזרים. זהו, שלום, אתה איתי, נכון? נכון. אוקיי, אז תכף אני אציג את עצמי. שלום יציג את עצמו ואנחנו נצא לדרך. אז שלום בבקשה. אוקיי, נעים מאוד, שמי שלום עוזרי, ואני יועץ ומומחה למערכות ופתרונות מיגון. לשמחתי, הספקתי לטפל במאות אנשים שמצאו את עצמם ללא מרחב מוגן, וחיפשו פתרון אלטרנטיבי ומהיר. לפני שנתיים נחשפתי לפטנט עולמי למיגון חדר שינה, שקיים כבר 15 שנים, ומאושר על ידי פיקוד העורף. חקרתי ולמדתי על השיטה שפותרת שתי בעיות גדולות אם רוצים לבנות ממ"ד. אחד, אי הסכמה של השכנים. שניים, ביורוקרטיה לאישור הרשות המקומית. בזכות החמ"ד, זה למעשה חדר מוגן דירתי, הצלחתי להציל הרבה חיים בזמן המלחמה. מאז ובשמחה מיגנו מאות יחידות ברחבי הארץ. כיום אפשר להזמין עד הבית צוות מסור שיהפוך את החדר שינה הקיים לחדר מוגן, תוך 10 ימים בלבד. כן, שלום, אתה רוצה להגיד עוד משהו לפני שאני... לא, בסוף נענה אוקיי, וגם אוקיי, אז אני נעשה אציג... שאלות שקשורים לנושא. אוקיי. בסדר גמור, אז חברים, אני בעצם איש השיווק של שלום, שהוא בעצם היועץ מג' מערכות מיגון. קצת מאותגר טכנית, אז אני כמובן עוזר לו. אז שמי נועם כהן צדק, אני מתעסק בשיווק ופרסום עסקים בפייסבוק, אני מוביל עסקים להכפיל את ההכנסות שלהם בעזרת קמפיינים, וכמובן הקמה ושיווק וובינרים, כמו שאני עושה ממש עכשיו, אוטומציות וכולי, אוקיי? בואו ככה נצא, מה אנחנו הולכים ללמוד היום? אז מה נלמד היום בעצם בהרצאה האינטרנטית הזאת? מהן שלושת הבעיות העיקריות לבניית ממ"ד? מהי השיטה החדשה לשיפור המיגון שמאפשרת למגן את החדר הפנימי בבית תוך 10 ימים בלבד ובאישור פיקוד העורף, וכדי לספק מענה ליושבי הבית במצב חירום וללא צורך בבניית ממ"ד. אנחנו נראה מהם 6 השלבים של תהליך התקנת המיגון, אוקיי? מה הם כוללים, אנחנו נפרט על כל שלב ושלב, ומהם 5 היתרונות העיקריים של השיטה, למי השיטה מתאימה, אוקיי? ואנחנו בסוף, כדאי להישאר עד הסוף הוובינר, כי אנחנו ניתן הצעה מיוחדת רק לנרשמי הוובינר בלבד, אז כדאי להישאר עד סוף הוובינר. אוקיי, אז בואו נתחיל מהם שלושת הבעיות העיקריות לבניית ממ"ד. אני בטוח שכולכם תסכימו איתי שהדבר העיקרי זה בעצם ההסכמה, אי הסכמה של השכנים לבניית ממ"ד. צריך באמת לבקש את האישורים של כולם, לא כולם מסכימים, ושימו לב לנתון הבא, למעלה מ-50% מתנגדים לבניית ממ"ד,
כל אחד כמובן מהסיבות שלו, וזה לוקח שנים עד בכלל לשכנע, אם בכלל מוכנים לחתום על הסכמה, זה לוקח המון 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 זמן, זה באמת הסיבה העיקרית. ודבר שני, הבעיה העיקרית לבניית ממ"ד זה היה כמובן כל הכאב ראש של הביוקרטיה של הרשות המקומית, להתמודד עם כל הביוקרטיה הזאת כדי לקבל אישורי בנייה, אישורי תוכנית בנייה ואישור מפיקוד העורף ועוד הרבה הרבה כאב ראש. כמו שאנחנו יודעים, ממ"ד לוקח המון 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 זמן עד שיש את כל האישורים והסכמה של השכנים, ותמיד לרשויות המקומיות כמובן יש סיבות לסחבת שכולנו מכירים, פשוט הכל נמרח, וזה לוקח המון זמן, לפחות כחצי שנה לפחות לוקח לבנות ממ"ד. זה הבנייה עצמה, זה הבנייה עצמה. הבנייה עצמה לוקח כחצי שנה לפחות, וכמובן הבאסה הזה של בעצם לחיות בתוך אתר בנייה עם האבק, עם הלכלוך והרעש, שזה באמת בלתי נסבל, ואולי אפילו חלק עוזבים את הדירות אפילו בזמן כל הבנייה. אז מהי השיטה למיגון הבית? אוקיי? אז מה השיטה הזאת? זה נקרא חדר מוגן דירתי. במקום ממ"ד, חמ"ד. אוקיי? חדר מוגן דירתי, בעצם להפוך חדר שינה קיים לחדר מוגן. ההליך ההתקנה הוא פשוט, אוקיי? אורך בין 7 ימים ל10 ימים, וכמובן, לאחר התייעצות עם המשאב הנוגע לצרכים שלה, כמובן אתם צריכים להתייעץ עם המשפחה, לראות שאתם בוחרים את החדר שמתאים וקובעים מועד להתקנה, אוקיי? מדובר בעבודת תכנות פורצת דרך על מנת שלכל אחד תהיה הזכות למגן את עצמו. חבר'ה, השיטה קיימת כבר 15 שנה, אוקיי? זה לא חדש, זה כבר 15 שנה כפטנט עם אישור פיקוד העורף. חשוב לדעת שהחברה מחזיקה ברישיון פיקוד העורף בתוקף, אוקיי? כמו כן, ניסיון, יש הרבה ניסיון לחברה, ונקודה טובה היא לבדוק האם מערכות המיגון של אותה חברה צלחה בעבר. אז התשובה שלנו כן, אתם תראו פה בכלל גם עדויות לכך, ותראו גם סרטונים באמת בהצלחה, וגם ניסוי של פיקוד העורף אנחנו נראה לכם גם. אוקיי? שלום, אתה רוצה להגיד משהו על זה, על השיטה? שוב, השיטה היא כלומר, פשוטה למעשה, וזו שיטה שהחברה שלנו היא יחידה שיש לה על זה פטנט רשום, ושהוכיחה, כפי שכבר הזכרת, כמה זמן החברה עושה את זה כבר? כבר 18 שנים למעשה. יפה. אוקיי, אז כבר אתם רואים, יש פה ניסיון, ויש פה המון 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 לקוחות שלנו. תכף נראה. אז הנה כבר דוגמה שנתקלנו בה, שנפל טיל ופגע בבית פרטי באשקלון, בזמן שאחת הלקוחות שלנו שהתה במקום, אבל למזלה היה לה את החדר המוגן שזכינו לבנות לה, שהוא גם החדר היחיד שנשאר שלם. הבית נפגע בצורה קשה ביותר, רכוש רב נהרס, אבל למזלנו היא נשארה בריאה ושלמה כדי לספר על זה. אז בואו נראה את הסרטון. רגע. נפעיל לכם את הסרטון, זה פה. תגידו לי אם שומעים. בתוך הבית וגם מחוצה לו. וגם מההתחלה. אני יגאל מקשרי מיגון. אנחנו נמצאים באשקלון בבית של משפחה שנפגע מטיל גראד. נזק לבית הוא נזק מאוד גדול, גם בתוך הבית וגם מחוצה לו. חשוב לציין שבתוך הבית היו אנשים, היו הדיירים של הבית, ואף אחד מהם לא נפגע. אנחנו למעשה נמצאים בחמ"ד, בחדר הממוגן. זה החדר שהציל להם את החיים. תוכלו לראות
את החדר עצמו שאין שום פגיעה בתוך החדר. אנחנו רואים לראות הקרואות, ושום דבר לא נפגע על חדר, פשוט אין שריטה. אני בנאי, אני גר כאן מאחור עם משפחתי, והבית נפגע בפגיעה ישירה בנובמבר 2018. אשתי ובני היו בבית, והם ניצלו, פשוטו כמשמעו, תודות והודות למיגון שעשינו. שנה וחצי לפני קיבלנו החלטה, אחרי חיפוש מדוקדק והיקפי, מה מתאים לנו. הגענו למסקנה שהמיגון הנוכחי שהתקנו הוא הכי מתאים מבחינתנו, כלכלית, בירוקרטית, וזמינות ומהירות, והגעה למוצר מושלם בזמן קצר מאוד. וראיה, הוא הציל חיים, את אשתי ואת בני. אפשר לראות את הבית, כל כולו הרוס, והם יצאו שלמים ובריאים, וזה הודות למיגון הזה. אוקיי, אז ראינו את הפגיעה באשקלון ואת העדות. בואו נחזור למצגת. תכף נעלה גם על כל השאלות שלכם. אני רואה שאתם ממשיכים לשאול, מצוין. אוקיי, רק בואו נראה שרואים את הכל. אוקיי, אז מה הם 5 היתרונות? רגע, בואו נראה שאני במקום הנכון. כן, סבבה. אוקיי. אתה נשמע קצת חלש עכשיו. כן, שומעים אותי פחות טוב, אז בואו רגע, אני אקרב את המיקרופון. עכשיו שומעים יותר טוב? נכון. יופי. מעולה. אוקיי, אז מה הם 5 יתרונות השיטה? אוקיי, ראיתם את השיטה? מה היתרונות שלה? אין לחץ ופניקה, אוקיי? מלרוץ למרחב מוגן, ולצערנו נפצעים גם בדרך לשם, בזמן ההזעקה, מהלחץ ומהפניקה. אוקיי? בעצם הרבה נופלים בגלל הלחץ. יש לנו רק בדרך כלל, יש לנו 2 אפשרויות בזמן ההזעקה, אוקיי? האפשרות הראשונה היא לרוץ ביחד עם כל המשפחה למרחב מוגן, שככל הנראה יהיה צפוף, לא תמיד נגיש, לבעלי מוגבלויות, אוקיי? יש כאלה שגם לא יכולים, כאילו קשה להם, הם צריכים נגישות ואין להם גם לאן לרוץ, וכנראה שאפילו לא בהכרח קרוב למקום המגורים שלהם, אוקיי? זה יכול להיות שזה גם רחוק. רק שנייה, זה פה מציק לי. אוקיי, הנה. אוקיי, וגם כמובן שזה עשוי להיות מסוכן שרצים החוצה בזמן ההזעקה. האפשרות השנייה היא לא לסמוך לאף אחד שיגן עלינו ולהזמין מרחב מוגן אליכם הביתה. אוקיי, היתרון השני זה זמן הבנייה. זה יתרון מאוד מאוד גדול. החמ"ד מוכן תוך 10 ימים, לעומת חצי שנה של בניית הממ"ד. לא מדבר איתכם עוד גם על האישורים ועוד הרבה לפני והביוקרטיה. ופה יש לכם הזדמנות, חברים, להזמין את החמ"ד, ותוך 10 ימים זה מוכן לכם. זה אומר שכבר תוכלו להתמגן במלחמה הזאת אפילו כבר, ולא לרוץ וליפול בדרך למרחב מוגן. לקבל את הביטחון השקט, הרוגע והשלווה, ולא להיות בלחץ ופניקה, כל זה תוך 10 ימים. לדעתי זה שווה כל סכום. אז היתרון השלישי זה לא צריך לצאת מהבית בזמן התקנת החמ"ד. שימו לב, בממ"ד אמרנו שיש הרבה אבק ורעש וקשה לחיות שם, אז כולם מדובר בחדר אחד. אפשר לחיות בתוך הבית, גם בזמן ההתקנה ממשיכים לנהל את החיים הרגיל, אין צורך לצאת או לעזוב את הבית. הכל, תחשבו שאתם משפצים חדר וכל הבית מתנהל כרגיל במהלך השיפוץ. מדובר רק עד 7 עד 10 ימים, אז אתם לא צריכים לצאת ולעזוב את הבית, ולא יהיה לכם חצי שנה רעש ואבק, אוקיי? היתרון הרביעי זה בעצם אנחנו משדרגים את החדר. זה אומר גם שאנחנו משביחים את הנכס, אוקיי? תראו את זה בתור השקעה שאתם משביחים את הנכס שלכם, שזה כולל, השיפוץ כולל רצפת פרקט חדשה,
שיפוץ וצביעת החדר, מחבלים חדר מוגן עם שיפוץ כללי, הכולל צביעה וריצוף פרקט חדש. החדר המוגן והשיפוץ בעצם משביחים את הנכס, ולכן ערך הנכס שלכם עולה, אוקיי? ברגע שתרצו למכור את הבית, אז זה כבר בית עם חדר מוגן, וכמובן המחיר עולה. אז מי ששאל כבר בצ'אט אם יש אישור של פיקוד העורף, אז כן, עקב ניסוי שנעשה על ידי פיקוד העורף, שכלל פיצוץ מבוקר והחדר עמד בדרישות, החברה קיבלה אישור מפיקוד העורף. ואני רוצה להראות לכם ניסוי שפיקוד העורף עשו, שימו לב, עם 630 קילוגרם נפץ, 30 מטר מהמבנה הזה שאתם רואים פה בתמונה, אוקיי? 630 קילוגרם נפץ, אוקיי? זה מטורף. כמה שידוע לי, הטילים האיראנים הם בסביבות ה-500 קילוגרם, פה לקחו קצת יותר. אז בואו נראה את הסרטון של פיקוד העורף. זה לא, זה לא זה. כן, זה. אוקיי. אני אגדיל את זה, אין פה, אתם יכולים לראות בזמן הפיצוץ איך הבלוקים פשוט נמסים. זה 630, מכל עבר. עפים לכל עבר פשוט. 630 קילוגרם, 30 מטר ליד המבנה הזה, ובסופו של דבר מה שנשאר עומד זה הלוחות הפלדה שמגינות, ואין שריטה בתוך החדר. עשו את הניסוי הזה לפני כמה? זה 13 שנה נראה לי, לפי התמונה תכף נראה, והוציאו את האישור של הפיקוד העורף. בואו נחזור, נראה לכם את האישור. אוקיי, הנה, עשו על המבנה, זה מה שנשאר מהמבנה, ואתם יכולים לראות את הלוחות הפלדה. אוקיי, יש פה את האישור של פיקוד העורף, למי ששאל אם יש אישור, אז יש פה את האישור, כמובן אישור תקף. אוקיי, אז עכשיו בטח אתם שואלים, אוקיי, אז איך מכינים את החמ"ד, במה זה כלול, מה הם השלבי ההתקנה? אז שלב ראשון, מה עושים? קודם כל פותחים את הריצוף מסביב, בהיקף, סמוך, רק בהיקף של החדר, כן? קרוב לקירות, כדי להגיע ליציקה שמתחת לריצוף, אוקיי? זה לא כל החדר, זה רק ההיקף שמסביב צמוד לקירות. שלב שני, מחליפים את החלון והדלת הקיימים, אתם יכולים לראות פה בתמונה משמאל, החליפו את החלון, עושים את זה כמובן גם לדלת, ודלת ממוגנים, כמובן תקניים. שלב שלישי בעצם, שמים את הלוחות פלדה. אתם יכולים לראות את הלוחות פלדה, זה לוחות פלדת כתף, נכון שלום? זה נקרא לוחות כתף? עם כתף. בפלדה. זה כמו שהם ראו בסרטון, שלקחו מתוך הרכב את הלוחות האלה. זה לוחות שהם ברוחב של 50 בערך סנטימטר, עם כיפוף שני הצדדים, זה נקרא כתף של 5 סנטימטר. ושמים לוח על יד לוח, ולא לוח אחד על כל הקיר, וזה מה שנותן לו את העוצמה והחוזק לעמוד בפני הדף. וכל ההגנה היא מהדף, לא מפגיעה ישירה. פגיעה ישירה, שלא נדע, לא הבטון עוזר, וגם לא ההגנה הזאת, אלא ההגנה היא נגד הדף, שגם כן עושים לעשות כבד. שלום, לא רואים אותך רק, יש לך בעיה מהמצלמה, אני לא יודע מה, אבל נעלמת לנו, רואים רק את הרקע. הנה, עכשיו רואים אותך. כן, בסדר גמור. אוקיי, אז היינו בשלב השלישי, אנחנו בעצם ממגנים את הקירות בפלטות פלדה עבים במיוחד, אחרי זה עושים חיפוי, שימו לב, בגבס. אוקיי? לא דיקט, אלא גבס. לא בדיקט, לא בעץ, אלא כבר בגבס, עושים את זה בגבס צבע לבן יפה, ומעתיקים כמובן מחדש את כל השקעים והתקעים והתקשורת שהיה לכם, ואם תרצו אפילו עוד נקודות חשמל בחדר במקומות מסוימים,
אפשר להוסיף לעשות לכם את זה, אין בעיה. וכמובן שקע למזגן, ועושים כמובן גם את הפרקט, ריצוף של פרקט, אתם יכולים לראות פה בתמונה למטה, ככה נראה אחרי בסוף כל ששת השלבים. אוקיי, אז בואו נראה סרטון בעצם איך מתקינים את החמ"ד, ששת השלבים. זה אמור להיות ששת השלבים, הנה פה. הנה, מערכות מיגון להפוך כל חדר רגיל ללא התקנה מתקיימת לחדר מוגן דירתי חמ"ד עם ביטחון אמיתי ב6 שלבים. שלב ראשון, פתיחת ריצוף. רואים רק מסביב. הגנה מפני תקיפות אב"כ. שלב שני, התקנת דלת וחלון ממוגנים. זה הדלת. זה החלון. שלב שלישי, מיגון הקירות ולוחות פלדה במערכת מיגון הרשומה כפטנט של חברת ג' מערכות מיגון. אלה הלוחות שמעמידים אותם על יציקת בטון ומחברים אחד על יד השני. על יציקת בטון, כן. שלב רביעי, כיסוי מערכת המיגון בגלידי עץ וחיפוי בטפט משוריין בסיבי זהות. שימו לב, זה לא הטפטים האלה כבר? לוחות גבס היום. היום זה לוחות גבס. זה לא טפטים מעץ, זה לוחות גבס. צביעה, חשמל ועבודות גמר. צביעה, חשמל, עבודות גמר, עושים את כל מה שצריך. שלב שישי ואחרון, התקנת מצפת פרקט. והפרקט. היום צובעים הכל בלבן, גם את החלונות, גם את הדלתות. אוקיי, אלה ששת השלבים. חברים, למי שיש שאלות, אני רואה שיש לכם מלא תרשום, שאלות. ובסוף נענה. ואנחנו נענה על כל השאלות בסוף. וואו, יש המון שאלות. אוקיי, בואו נמשיך. למי השיטה מתאימה? רגע, ככה לא רואים בטח טוב. נסיר את זה, ככה, יופי. אז שיטת המיגון שלנו בעצם מתאימה לכל סוגי המגורים, החל מבתים פרטיים, למי שיש בית פרטי, ולמי שיש בית בדירה בבית משותף, בנייני מגורים, מגדלים, בניינים, אוקיי? לשימור, יש גם למי שרוצה אפילו למגן משרד בחברה, לא יודע מה, בעבודה שלו, גם אנחנו עושים את זה, אוקיי? אז מגורים כמובן למי שיש להם לפחות חדר שינה אחד, כן? זה לא יכול להיות דירת חדר או דירת סטודיו, אוקיי? אלא דירה שיש לו חדר אחד לפחות. למי שמוכן כמובן להשקיע בנכס שלו בשיפוץ החדר ובהוספת המיגון. מהי ההשקעה? אוקיי? אז אתם בטח שואלים, אוקיי, הבנו כמה זה עולה. אז היום ההשקעה בבניית ממ"ד, שימו לב, ממ"ד, אם תעשו היום ממ"ד, מעבר לכל הזמן, זה יעלה לכם בסביבות ה-200,000 שקל, היום זה אפילו יותר, החומרים עלו, כוח אדם, עניינים, אז אתם יכולים לבדוק את זה, כמובן 200,000 שקל פלוס מע"מ, זמן הבנייה יהיה כחצי שנה לפחות, ואתם צריכים כמובן את כל הבלגן והכאב ראש של הסכמת השכנים, ביוקרטיה, בקיצור, כאב ראש, ותהליך מאוד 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 ארוך וקשה, ויש את האבק ואת הרעש, אבל יש לכם את האפשרות בעצם להזמין את החמ"ד, אפילו עוד היום, ההשקעה בחמ"ד היום היא 140,000 שקל, כאשר שימו לב, 25% בזמן ההזמנה, 25% ביום הראשון של ההתקנה, ו50% בסיום ההתקנה, אוקיי?
אפשר צ'ק, מזומן, העברה בנקאית, אבל כל מי שהגיע היום לוובינר, קודם כל לא ישלם פה את ה-140,000 שקל, אוקיי, מי שהגיע, ובאתר המחיר, אם יש מחיר מבצע של מרץ, בעצם למלחמה, לכבוד המלחמה, אז במקום 140,000 שקל זה 130,000 שקל פלוס מע"מ, אבל לנרשמי הוובינר בלבד, אוקיי, ועד מחר בחצות, אנחנו עושים במיוחד לכם מחיר מיוחד של 125,000 שקלים פלוס מע"מ, באותו תשלומים, ב-25% בזמן ההתקנה, 25% ביום הראשון של ההתקנה ו-50% בסיום ההתקנה. חשוב לציין שניתן לקבל כמובן 100% מימון ב-36 תשלומים. אוקיי? מה זה אומר? למי שאין כסף בעצם ולא יכול להרשות לעצמו להשקיע הכל, אנחנו נותנים גם את האפשרות של מימון 100% מלא ב-36 תשלומים, ככה שהפתרון הזה מתאים גם למי שהסכום הזה, אין לו את הסכום הזה, אוקיי? בנוסף לזה, מדובר פה בפתרון שזול ב-30% מבניית ממ"ד, ולכן הוא המשתלם ביותר. אוקיי? זמן ההתקנה, אני חוזר, הוא רק 10 ימים, אוקיי? ברגע שאתם מזמינים, מגיע צוות שעובד כמובן על החדר, ותוך בין 7 ל10 ימים מסיים. שימו לב, המבצע בתוקף רק ל9 הנרשמים הראשונים. אני אשים לכם קישור לשיחה עם שלום. כל מי שרוצה פשוט שימלא את הטופס, יש לנו מקום רק ל9 נרשמים על המבצע הזה. עכשיו אני רק רוצה להגיד אני אשים לכם כבר את הקישור. שנייה, זה קופץ לי. אוקיי, אתם לא צריכים עכשיו באמת לשלם, כן? אני רק אומר, רק להשאיר פרטים כדי לתפוס את המבצע. אוקיי, מי שבאמת ישאיר פרטים וגם ירצה להזמין את זה אחרי פסח, אז אפשר כעיקרון, אנחנו נראה שהוא נרשם כאן בזמן הזה, ויקבל את המבצע הזה של ה-125,000 שקל. אני אשים לכם את הקישור כאן, אוקיי, תגידו לי אם קיבלתם, אני אעבור איתכם על זה אפילו, ברגע שאתם לוחצים על הקישור, תכף נענה על כל השאלות, אתם בעצם מגיעים לדף הזה, יש לכם פה את ההצעה בשבילכם בלבד, אתם רואים זה עד מחר בחצות, ומה שאתם צריכים כדי באמת להיות זכאים לקבל את ההטבה, זה רק להשאיר את הפרטים כאן ולציין את העיר שלכם ואת הסוג מגורים שלכם, אוקיי? מיד אחרי זה אתם תקבלו דף שאומר לכם תודה, ניצור איתכם קשר בהתאם, ותוכלו גם לקרוא את הכתבה ולקבל קצת יותר מידע. אז זה בעצם, עכשיו שוב אני אומר, חבר'ה, אנחנו לא מלחיצים אף אחד, אנחנו לא אתם לא צריכים עכשיו לקבל החלטות, אוקיי? רק מי שרוצה להיות זכאי לקבל את המחיר הזה, את ה-125,000, אוקיי? רק להשאיר פרטים, אוקיי? אתם לא חייבים להזמין היום או מחר, זה מה שאני רצוי, חשוב לי שתבינו, אוקיי? אתם רק משאירים פרטים ותהיו זכאים, גם אם תחליטו אחרי פסח, תהיו זכאים בעצם לקבל את המחיר המיוחד הזה. מה שאתם צריכים לעשות כדי להיות זכאים, רק להיות זכאים לקבל את המחיר הזה, זה רק להשאיר פרטים, ואנחנו נחזור לכם עם שיחה, וניתן לכם גם את כל הפרטים, ונמשיך לענות לכם על השאלות. אנחנו עכשיו עולים על השאלות שלכם. אוקיי, לפני כן אמרתי שנראה קצת עדויות, אז ככה מי שסקפטי ולא בטוח, אז יש לנו פה הרבה עדויות, לקחנו חלק מהעדויות. גמי. כן, שלום, אתה רוצה להגיד משהו? לא, כן, בקשר לעדויות. אוקיי, אז אוריאל כותבת מחולון, תודה רבה לשלום עוזרי וחברת ג' מערכות מיגון, הצוות היה מעולה, נהנה לכל בקשה שלי, הקבלנים מקצועיים ובנו את החדר לפי התקן. יש לציין שמנהל החברה דוד ערך אצלי ביקור בדירה,
בכדי לראות שהכל מתנהל כשורה. עוד מכתב המלצה, לפני כשבוע קיבלתי את החדר הממוגן בביתי, אני רוצה לציין מספר עובדות מהשטח. הצוות שהרכיב לי את המיגון בביתי, זה צוות שהוא אינו שכמו במעלה, אנשים שנתנו את נשמתם בעבודה, נהנו לכל בקשה, ביצעו את העבודה בצורה מקצועית ביותר. אשריכם שיש לכם צוות עובדים כזה, יישר כוח לפועלכם, ומיכאיה ומשה. אוקיי, אתם יכולים לראות פה אנשים שבעצם כתבו את זה. יש פה עוד עדות. ברצוני להודות לחברת ג' מערכות, להביע את הערכתי לרמת התכנון, הידע והמקצועיות, ביצוע של פרויקטים במשרדנו. פרויקט לחברה. זה פרויקט של חברה, אוקיי, על הצוות, תודה על הצוות, על היצירתיות, חשיבה מחוץ לקופסה. הפרויקט בוצע ברמה גבוהה ביותר, עם גמישות לשינויים שנדרשים ברגע האחרון, ההבנה ויישום הבקשות. יש לנו פה עוד מכתב הערכה, רגע, קפץ לי פה, וזה קראתי. חברת ג' ביצעה פרויקט בינוי מורכב, כולל עבודות גמרים בתחום המיגון הפיזי, נגד הדף ורסס במתקן מרכזי בחברתנו ברחובות. אז גם פה הם כתבו שזה היה כולל מיגון חדרי ישיבות. החברה תכננה וביצעה את הפרויקט לסביבות רצוננו, ידע, מקצועיות ועמידה בלוחות זמנים. ראוי לציין שהפרויקט בוצע בזמן שהמתקן עבד ואחד החדרים גבל עם כיתות הדרכה. בקיצור, הם גם רשמו שהם עבדו בסבלנות וברוגע, תוך הבנה והתחשבות באילוצי המקום, ועשו כל מאמץ לסיים בלוז שנקבע. בואו נענה על השאלות. יש לכם שאלות? יש פה עוד אחד? לא, זהו. אוקיי? אז בואו נראה את השאלות שלכם. אני רוצה להירשם, אז חברים, אני שם פה עוד פעם את הקישור. בבקשה, להירשם פה בקישור, חברים, בסדר? יש לכם את הקישור בצ'אט. פשוט להירשם שם, להשאיר פרטים, ואתם תהיו זכאים לקבל את המבצע, וגם אתם לא חייבים להחליט שכן, אנחנו לא לוחצים אף אחד, להפך, אנחנו רוצים לתת לכם את כל הפרטים בשיחה אחד על אחד, לענות גם על השאלות שלכם, ואנחנו גם נענה על השאלות שלכם עכשיו. אוקיי, וואו, אני רואה שכבר נרשמו, 1, 2, 3. איך נרשמים? אוקיי, אז הנה, שמתי את הקישור בצ'אט. יש לך גישה לצ'אט, פשוט לפתוח את הצ'אט ולהשאיר פרטים. רגע, אולי תיתן את הטלפון שלך או משהו דומה? אין בעיה, אני ארשום גם את הטלפון. הנה חבר'ה, תסתכלו, יש פה את הקישור ויש פה גם את הטלפון. רגע, תשאיר את זה רגע. תשאיר את הטלפון. הנה, הטלפון כאן. 052. אז רגע, אני משתיק אותך, סליחה, פשוט זה קצת מפריע לך, רק רוצים לענות פה על השאלות. אז הנה הטלפון שלכם, שיש את הטלפון של שלום וזה הטלפון שלי. חבר'ה, שלום הוא האיש המקצוע, הוא ייתן לכם את כל השאלות המקצועיות. אני יותר בקטע של השיווק ותפעול כל הוובינר הזה. אז בגדול, כל מי שרוצה שאלות מקצועיות לשלום, ואנחנו נתחיל עם השאלות המקצועיות שלכם כבר עכשיו. אני פשוט גולל למעלה, נתחיל, לא רוצה לפספס אף אחד. אוקיי, אז מה, יש לנו אישור פיקוד העורף? כן. יש לכם פתרון לתקרה לא חזקה, במיוחד של קומה עליונה או תקרת רביץ של בית פרטי? כמה סנטימטר המידות הפנימיות של החדר מפסידות? שלום, אתה רוצה לענות על לגבי התקרה? כן, ודאי, שאלה מצוינת. ברור שמבחינת המיגון, את הקירות מגנים. לגבי תקרה, אם יש תקרת בטון, פיקוד העורף לא מבקש לעשות מיגון לתקרה, אבל בעיקר בבתים פרטיים, שזה בכלל תקרת רביץ, רעפים, אז שם צריך לעשות מיגון, ואנחנו עושים מיגון. המיגון למעשה הוא בנוי עם רלסים, וגם עם ההלוחות האלה של הפלדה,
מה שצמוד לקיר, לא מעלים את הלוחות עד לתקרה, אלא 10 סנטימטר פחות, כדי שיהיה אפשר להלביש את המיגון של התקרה ושישב על כל הלוחות שיש מסביב, כך שמעשה נוצרת קופסה, כספת של הגנה, גם מלמעלה וגם מהצד הקירות, מהצדדים. זה לגבי, כלומר, ניתן למגן וממגנים. עכשיו לגבי בבניין שלום, לא קומות, רואים אותך, שלום, לא הקומה רואים. האחרונה, שלום, לא רואים אותך. לא רואים אותי שוב? לא. או, הנה אתה. אוקיי, עכשיו רואים אותך טוב. יופי. לגבי השאלה, בבניין משותף, קומה אחרונה, רוב הבניינים משותפים, נכון שהתקרה היא בטון ואין מבחינת חיוב, אין צורך, אבל רובם, 99% מאלה שגרים בקומה האחרונה, הם ממגנים. עולה להם המיגון של חדר רגיל, שמבחינת תקרה זה תוספת של 10,000 שקל פלוס מע"מ, וזה נותן את הרוגע, בשביל הרוגע להיות יותר רגועים בתוך החדר המוגן. כן, אז בגדול אנחנו גם עושים את מי שרוצה גם אפשר להוסיף, למרות שכמו ששלום אמר, אם התקרה מבטון, אין צורך, אין הוראה מפיקוד העורף, אבל אם אתם רוצים, אפשר פשוט בתוספת תשלום לעשות גם מיגון על התקרה, אוקיי? טוב, אני ממשיך עם השאלות. מה לגבי חדר עם 2 חלונות? אז אין בעיה עם זה, נכון? עושים... אין בעיה, חדר, בדרך כלל חדר עם 2 חלונות, כלומר זה חדר פינתי, שיש לו 2 קירות חיצוניים, שבכל קיר יש חלון, אז צריך למגן גם את החלון השני. אפשר לסתום אותו, או למגן בתוספת של מחיר, עבור עוד חלון תקני. חייב להיות 2 חלונות תקניים. כן. בתוספת של מחיר. אז חשוב לציין, ותתקן אותי אם אני טועה ועוד פעם נעלמת, אולי פשוט תוריד את הרקע הזה, אבל בגדול חשוב לציין שהמחיר בעצם כולל את 9 מטר, ותתקן אותי אם אני טועה, 9 מטרים 3 על 3, חדר 3 על 3, וחלון אחד ודלת אחת. ודלת אחת. כן, מבחינת המיגון זה נכון, אמרת נכון, המיגון הוא 4 הקירות, חלון אחד ודלת אחת, שצריכים להיות, זה ממגנים, וזה בתוך הסכום, בתוך המחיר. לגבי תוספות, אם יש, כמו למשל תקרה או חלון, אז יש תוספות. אוקיי, רשום פה, האם מתאים לדירת גג, מעל דירתנו, בקומה 8, האם זה רלוונטי? אז טוב, דיברת על זה. אפשר, אמרנו שאפשר למגן, ושוב, אם התקרה היא בטון, לא חייבים למגן גם את התקרה. אם רוצים, אפשר למגן. האם אתם מתאימים את מידות הדלת והחלון, או שאתם מתאימים את הפתחים לדלת והחלון למידות קבועות שלכם? גם שאלה מצוינת. קודם כל, החלון, המידות של החלון, התקני, זה 90 על 90 נטו, כלומר הפתח עצמו. אם המסגרת הכל, זה 103, אבל הפתח הוא 90 על 90. עכשיו, אם יש חלון שהמידות שלה יותר גדולים, קודם כל מורידים, ואז ממלאים את החלל שצריך למלא בבלוקים, ואם חלון קטן, אז מרחיבים את הקיר בהתאם לגודל הסטנדרטי. לגבי הדלתות, יש 2 גדלים, רוחב 70 או רוחב 80, שזה רוב מה שקיים. אם קיים רוחב 70, אז עושים את הרוחב 70. אם רוצים באותה הזדמנות לעשות רוחב 80, ניתן. ברוחב 80 אפשר להיכנס אחר כך עם כיסא גלגלים או משהו דבר כזה, ניתן לעשות בלי שום תוספת של מחיר, זה או 70 או 80, זה שוב פעם המידות הסטנדרטיות של דלתות מיגון. אוקיי, וואו, אני רואה שכבר
שלום, 15, אמרנו רק 9 ראשונים, אבל 15 כבר השאירו פרטים. תקבל מי שבאמת אין בעיה, חברים, אנחנו לכבוד החג. כולם, כן. וכולם יהיו זכאים לקבל את כן, כן, זה. כן. אנחנו עדיין במלחמה פה. אוקיי, בואו נראה. עוד שאלות. האם תהיה, מה זה? שיחה? עורק, הסרטון? לא הבנתי את השאלה כאן. מהסרטון נראה שהדלת נפתחת פנימה, בניגוד לממ"ד שהדלת נפתחת החוצה. האם יש פתרון נעילה בטוחה לדלת לאחר אירוע השביעי לאוקטובר? כן. ככה, קודם כל, הדלתות, בדרך כלל עושים אותן דלתות חיצוניות, וזה לא בגלל האירוע שהיה ב-7 לאוקטובר, אלא מבחינת ההדף. כעת מתקינים ברוב הדירות שבבתים הדלתות הן פנימיות, כי אין בחוץ לאן הדלת להיפתח, לכן עושים אותן פנימיות, ורובם, ואז עושים, מבחינת ההגנה זה 98% האיכות של ההגנה של הדלת, למרות שהיא נפתחת פנימה. ושוב, מתוך ניסיון שעשינו ושהיה שם, והדלת נשארה סגורה ונעולה. שלום, תוריד את הזה, לא רואים אותך. רואים רק את הראש. אני צריך לקבע את ה... לא רואים אותך. יופי, תסתכל על עצמך גם. שוב, רוב הדירות באמת עם פתיחה פנימה, ואין בעיה עם זה. אין בעיה, אז עושים שהדלת תיפתח פנימה, אבל רגע, מי שרוצה החוצה, אז אפשר החוצה? ברור, אם יש אפשרות לעשות את זה החוצה, אז עושים את זה החוצה. מעולה. זה קודם כל, אבל אם אין אפשרות, כי זה מבחינת מעבר, כי בדרך כלל זה איפה שהדלת זה גם מעבר, אם אין אפשרות לאן שתפתח הדלת החוצה, אז עושים אז אותה אפשר פנימה. לפתור את זה, אז יש פתרון, אין בעיה. יופי, הלאה. בוא נעבור פה על השאלות. יש פה, ואם יש חלון גדול לחדר, אפשר למגן חדר 8 מטר, כן. בכמה החדר יקטן. מתכוונים כאילו מבחינת אחרי כל השיפוץ והלוחות והכל, אז בכמה החדר יקטן כאילו מסביב? החדר מכל קיר הוא מצטמצם ב7 סנטימטר. כלומר, המיגון, העובי שלו זה 7 סנטימטר, זה למעשה לוח פלדה עם הכתף של 5, פלוס לוחות גבס של 1.6, אז זה בסביבות 7 סנטימטר מכל צד, כל קיר 7 סנטימטר. בסך הכל, גם בחדר 3x3, לא מרגישים את השינוי, את הצמצום, שזה בערך 15 סנטימטר באורך ו15 סנטימטר ברוחב. אוקיי, בוא נמשיך. שלום, תסדר את המצלמה שוב. עוד פעם תענה לנו. אוקיי. אני צריך חמוד את אתה. בצורה אחרת. אוקיי. האם מותר למגן בטכנולוגיה שלכם חדר עם 2 חלונות? דיברנו על זה. מה לגבי מזגן מפוצל שקיים בחדר, או בכלל אופציות אוורור? האם אתם ממגנים כבר נגד אב"ח? לא ממגנים נגד אב"ח. היום גם אין כבר את הדרישה, מה שפעם, להתקין את כל הפתיחות והפילטרים וכל זה. אנחנו לא מגנים, כי למעשה גם אין את הדרישה, אין את החיוב לעשות את זה. זה אחד. עכשיו, לגבי הנושא הזה של... מזגן? מפוצל. מזגן מפוצל, זו יחידה שנמצאת בתוך החדר, המזמין צריך להזמין טכנאי להוריד את היחידה העילית. אנחנו בזמן ההתקנה מעבירים את כל החיבורים של החשמל, של צנרת הניקוז,
לקיר החדש של הגבס, ואז בא הטכנאי ומרכיב את היחידה בחזרה. כלומר, צריך קודם כל, בעל המזמין צריך לפנות את החדר לגמרי, מכל מה שיש שם, ולהביא טכנאי שיפרק את המזגן, ואחר כך להביא את הטכנאי שיחבר את המזגן. החברה מעבירה לקיר החדש את כל מערכת החשמל, תקעים, שקעים, תקשורת, גם קווים של תקשורת, הכל מעבירים לקיר החדש, ואם רוצים להוסיף מבחינת שקעים, אין שום בעיה, רק מראש להגיד כמה רוצים להוסיף, ללא חיוב מוסיפים. אבל צריך לבקש את זה מראש, לפני שמבצעים את העבודות חשמל. שלום, עוד פעם נעלמת, תסדר את המצלמה. חבר'ה, יש פה לבקש מחיר סופי לגבי 12 מטר וכל שאלות כאלה, זה פשוט מה שיקרה אחרי שיחה עם שלום, אתם תוכלו להזמין את שלום אליכם הביתה, הוא יעשה מדידות, הוא יבדוק הכל, אוקיי, וייתן לכם הצעת מחיר. כל מי שרוצה, שואלים אותי איפה להירשם, אז הנה, אני שם לכם עוד פעם את הקישור, אני מקווה שעכשיו זה ברור. אני אשים לכם את הקישור גם בקבוצת הוואטסאפ, יש מישהו שלא נמצא בקבוצת הוואטסאפ של הוובינר, אז שפשוט ירשום פה, אני לא נמצא, ונוסיף אותו, או שאני אשים פה קישור להצטרפות, ופשוט מי שלא נמצא בקבוצה, אז זה, אני אשים את הקישור גם בקבוצה. האם המחיר זהה לחדר הגדול ולחדר קטן? לא, זה המחיר לחדר ל9 מטר, דיברנו עד 3 על 3. עד 9 מטר, מעבר לזה, שוב, תלוי, צריך למדוד, ואז קבלים הצעה כמה התוספת, כמה יעלה בפועל חדר יותר גדול. כי יש כל מיני מרכיבים שמשפיעים. זה ברור שהתוספת, אם החדר הוא במקום 9 מטר, הוא 15 מטר, זה לא שהמחיר הוא נהיה 50% תוספת. לא, זה לא לפי מטר מרובע, אלא הרבה פחות. כן. להפך, אם עושים חישוב לפי מטר מרובע, כמה שהחדר יותר גדול, אז פר מטר הוא מחיר יותר נמוך. כי הכל הולך לפי חישוב של הקירות, אורך של הקירות שממגנים, חומרים שמשתמשים מבחינת המיגון. לכן ההבדל הוא לא כפול, הוא לא יחס למטר מרובע של החדר. לכן כל אחד יקבל את הצעת מחיר לפי הגודל של החדר, אבל עד 9 מטר זה המחיר שכעת מופיע במבצע. אוקיי. יש פה כאלה ששואלים, כנראה שזה ועד של הבניין, אם עושים יותר מדירה אחת בבניין, יש עוד הנחה לכל דירה. יש, אנחנו עושים את זה, כלומר, אם יש בניין משותף, אם יש תוספת של 5 דיירים נוספים, אז יש לכל אחד ואחת, זה יהיה אותו מחיר, בדרך כלל גם כן זה אותם גודל של החדרים, יהיה הנחה לכל דירה, במידה וזה 10 דירות, ההנחה היא יותר גדולה, כך שהכל תלוי במספר המצטרפים. כן, אוקיי. מה עוד? יש לנו פה עוד שאלות. מה המחיר על חדר של 3 על 3? אז אמרנו, זה רשום גם בקישור, המחיר הוא בגדול 140, אבל באתר כרגע במבצע יש שם 130, ובשביל כל מי שהגיע לנרשמים, אנחנו עושים מחיר מיוחד של 125,000 שקל פלוס מע"מ. את זה אפשר לשלם ב-25% מהסכום ביום ההזמנה, 25% ביום ההתקנה, ו-50% בסוף העבודה כשהחדר מוכן. בסדר אורית? זה ברור? כן.
מעולה. את מוזמנת גם חבר'ה, בשביל באמת, עוד פעם אני חוזר, אנחנו לא מלחיצים אף אחד, אתם יכולים לבדוק. בסך הכל החברה עושה פה קידום מחירות רק בשביל, ולעשות מחיר טוב רק בשביל האנשים שהגיעו לוובינר. אתם לא חייבים להחליט, רק להשאיר פרטים. מי שמשאיר פרטים היום או מחר, יהיה זכאי לקבל את ההצעה המיוחדת הזאת. ככה אנחנו נדע שהייתם בוובינר, וגם אם תחליטו ותעשו סקר שוק, ואתם יכולים לראות את המחירים בחוץ והכל, ולהשוות, וגם תשימו לב שאתם משווים, וזה פה עם שיטה מאוד מיוחדת של הפלדה, של הלוחות פלדה, שעברה ניסוי של פיקוד העורף, ויש אישור הכל. גם אם תחליטו אחרי פסח שאתם רוצים לעשות, אנחנו נראה שאתם מופיעים פה בקישור שנרשמתם, ואתם תהיו זכאים לקבל את ההטבה הזאת, כי הגעתם לוובינר, השקעתם שעה מזמנכם, אנחנו מעריכים את זה, ואנחנו ניתן לכם את המחיר המיוחד. אוקיי? אנחנו לא מלחיצים אף אחד, אנשים פה רשמו, מי שרשמה פה, אין לחץ, חבר'ה, אין לחץ. אוקיי. מה עוד? יש פה, האם יש אפשרות שאתם תתקינו את המזגן? אני לא חושב. לא, לא. לא. זה חבר'ה, רק... נותנים חדר נקי, חדר נקי, מדברים על הארון, גם הארון, אוקיי, אנחנו, לגבי הארון, רשום פה, כאילו, האם אנחנו מורידים את הארון, אז האם אנחנו מתקינים את הארון חזרה? אי אפשר, אי אפשר. אם יש ארון קיר, ארון קיר. לקחת בחשבון שצריך לפרק אותו, כי צריך למגן את הקירות איפה שהארון נמצא, אבל אז הוא יותר קטן, המקום. המקום מצמצם ב7 סנטימטר מכל צד. לכן אי אפשר להחזיר את אותו ארון לאותו מקום. זה צריך לקחת בחשבון, בהחלט. כן. כמה סנטימטר תופס המיגון? אז אמרנו כמה? 7 סנטים. 7 סנטים, נכון, שכחתי את ה7. עכשיו זה לוקח בסך הכל עוד 7 סנטים, לעומת ממ"ד, שזה לוקח לכם כמה? 30? בממ"ד, 30. שלום? כן, 30. זה לוקח 30, אז זה מקטין לכם בממ"ד יותר את החדר, ופה זה פשוט עושה את העבודה, ורק 7 סנטים מקטין לכם את החדר. מה קורה אם קומה מתחת קורסת? על מה אנחנו מעל נשענים? לא הבנתי מה... לא, לא, שאלה מצוינת דרך אגב. אוקיי, לא הבנתי אז מה... אוקיי, בבניין אז אתה משותף, הלוא החיבור של הפלטות על יציקה, שזה מחובר לשלט של הבניין. לכן, למטה, מה אף שם? זה קירות. השלט, כל השלט מלמטה עד למעלה נשאר שלם, זה הדבר היחידי שנשאר שלם. והמיגון שלנו הוא למעשה מחובר לשלט. חשוב לציין שבבניין משותף מפרקים את כל הריצוף ומפנים את הריצוף ואת החול או סומסום שיש היום שמשתמשים מתחת לריצוף, את כל זה מפנים כדי לשחרר עומס על השלד של בערך איזה טונה 300, והמיגון גם כן בערך בסביבות הטונה 300, כך שאין שום העמסה נוספת על השלט הקיים, כך שיכולים כל דירה, לא משנה איפה הם ישימו את המיגון שלה, באיזה חדר, לא חייב להיות אחד על השני, ואין שום השפעה, כי נשאר, על השלט נשאר אותו עומס שקיים, שהוא נבנה לפי זה. לא? אוקיי, וואו, אני רואה פה, אנשים רשמו פה, אני רוצה להירשם, ורושמים פה טלפון, אז חברים, בבקשה להשאיר פרטים בדף, בקישור, כי רק בצורה הזאת נוכל לחזור אליכם. אני רואה שרשמתם פה שם וטלפון בצ'אט, אז אם אפשר רק פשוט ללחוץ על הקישור ולהירשם. לכל מקרה אנחנו נחזור גם לכל מי שרשם פה שם עם טלפון, כן? אבל זה יקל עלינו אם תרשמו, אם קשה לכם להירשם אז זה בסדר, אתם יכולים לרשום פה שם וטלפון, ואנחנו נחזור אליכם גם, אבל זה יקל עלינו. איפה הם רושמים את זה?
אז הנה, שלום, שלחתי לך את זה גם בוואטסאפ, שתוכל גם לחזור אליהם. כל מי שרשם פה בצ'אט שם וטלפון, תחזרו אליי. תעביר לי את הרשימה שאני אתייחס אליהם. כן, כן, אני גם שולח לך את זה. הנה, יהודית, חננאל. עוד, חשוב מאוד שיציינו גם כן שם העיר שהם גרים. כן, כן, אני מראה את זה לא, שוב. אבל פה אלה שמשאירים שם וטלפון, לציין גם כן שם העיר. ואם זה בניין פרטי או בניין או שזה משותף. בניין משותף, כן. זה מרכיבים מאוד חשובים. אני רק רוצה להראות שוב, במקרה מישהו שפספס או קשה לו טכנית או משהו כזה, פשוט אני אשתף פה את המסך, לרשום פה, אני רואה שאתם רושמים פה עוד שאלות, תכף נתייחס אליהם. אוקיי, ברגע שאתם לוחצים על הקישור, אז זה בסך הכל אתם נרשמים, משאירים פרטים לשיחת ייעוץ עם שלום, אוקיי, שמה תגידו לו הכל ספציפית על החדר שלכם, אתם בסך הכל משריינים וזכאים לקבל אם תחליטו שכן ותהיו מתאימים והכל יהיה בסדר ותחליטו שכן, אז בעצם תהיו זכאים לקבל את המחיר מבצע הזה, שהוא תקף עד מחר בחצות. זה כבר לא 9, זה כבר עברנו את ה-15, אבל אנחנו באמת ניתן לכולם את המבצע הזה, עדיין הוא יהיה תקף ל-24 שעות, ומה ששלום ביקש זה פשוט למלא כאן את העיר, ולסמן פה בקליק, לסמן פה בקליק בית משותף זה או בית פרטי, וללחוץ על הקישור, ואתם זכאים לקבל את ההטבה, ושיחה משלום שייצור איתכם קשר ממש מחר בבוקר. עוד שאלות? בואו נראה. האם הייעוץ הוא בחינם? כן, הייעוץ בחינם, כולל ההגעה ללקוח. כן, שלום עושה את זה בחינם, למרות שאני אישית חושב שזה לא צריך להיות בחינם, אבל הוא נותן זה, הוא מגיע עד אליכם. אני אגיד לך מה הסיבה, מה הטעם. בגלל זה אני בכלל מתעסק עם זה. כי אני רואה את החשיבות בנושא הזה של מיגון. להיות שותף למיגון עם כל אחד ואחד. לא, אבל זה לא מובן מאליו, שלום. בשבילי זה שליחות, לא רק פרנסה. אתה משקיע זמן, דלק, עניינים, זה לא מובן מאליו שאתה נוסע לכל מקום. נכון, בסדר, נכון, זה ודאי, אבל רק שאני אומר לך, כל מי שהוא רציני, אז יקבל את השירות עד הסוף. אתם מכירים את התוכנית הזאת, יצאת צדיק? אז זה שלום שלנו. זה שלום שלנו, יצאת צדיק. אמינות, מקצועיות ובחינם, אפילו לא מחיר. אוקיי, אז בואו נמשיך עם השאלות שלכם. רגע. אוקיי, דרך אגב, שמי נועם כהן צדק, אני תמיד אומר, חפש את הצדק כל הזמן, אז הנה, מצאתי את הצדק, שלום נותן לי את הצדק. כהן צדק עם צדק, יופי. מה שם המשפחה שלי? שלום עוזרי, אתה עוזר, יפה, אהבתי. יפה, שלום, אתה נותן לי קונטרוט. יפה. אוקיי, בואו נמשיך. יש פה מלא שאלות. האם יש אפשרות שאתם תתקינו, דיברנו, האם אפשר למגן חדר שצמוד אליו חדר ארונות, כלומר החדר מלבני, עם תוספת של חדר צמוד. הבנת מה הכוונה? רגע, יש פתח מהחדר שרוצים למגן לכיוון חדר הארונות? לא יודע, אורי, אם אתה רוצה לפתוח את המיקרופון ופשוט לדייק את השאלה שלך, אנחנו נשמח, כי לא ממש הבנתי, אפשר למגן. כן, אני אבהיר, יש כניסה בלי דלת לנישה כזו שהיא חדר ארונות. אפשר, אבל שוב, צריך שמה להתקין דלת תקנית, כדי שכל החדר יהיה מוגן מכל פתח ומכל חלון. לא, זה חדרון. חייבים הכניסה, דלת תקנית. הכניסה לחדר ארונות היא מהחדר שאתה ממגן, כן. ואין לו חלונות. זה מין נישה כזו, אפנדיקס כזה לחדר.
נכון, אבל אחרת צריך גם למגן את הקירות של חדר נכון. הארונות, אז לא, אז במקום זה פירוש הדבר שיש לך, אתה צריך להיכנס דלת. לזווית של 90 מעלות, לעשות סיבוב חטא, ולצאת בחזרה להמשך החדר המלבני. שוב, אני אומר, זה אפשר, אבל זה לא, זה מייקר. זה מייקר את ה... ברור, ברור. השאלה שלי קודם כל אם זה ישים אבל יש טכני. פתרון יותר נכון לעשות אותו, זה גם שם להתקין דלת תקנית. למה יש צורך בדלת בנישה הזו? כי, שוב פעם, שימשיך הקיר עם ההגנה של... כי הקירות של החדר הארונות, כשיש חדר רציני, הם יעופו, ואז יכולים משם להיכנס לתוך החדר. לא, השאלה שלי היא אם אתה יכול למגן את חדר הארונות, זאת אומרת שאתה נכנס לתוכו. אני יכול למגן, השאלה, צריך לעשות חישוב, לבדוק כמה התוספת תהיה למגן את ה... כן, אוקיי, בסדר גמור. אורי, מאיפה אתה זה בארץ? ברור, אוקיי, בסדר, תודה רבה. אורי, מאיפה אתה בארץ? רעננה. רעננה, אוקיי. אז... אבל סליחה, אני מתעניין לגבי דירה בתל אביב, בבניין ישן בביצרון. אז יותר קרוב. סליחה, מה השם? שלום גר בחולון. חולון, נכון? חולון. אתה מגיע. לא, מה השם של לאזור. שכונה, זה על יד רחוב משה דיין שם באיזה מקום. לא, מה שמך בבקשה רק? אורי, נעים מאוד שלום. עכשיו תראה, יש עוד מינוס, אם צריכים למגן את הארון בגדים. כי מה שיקרה שם מצמצמים, שוב פעם, בקירות עוד 7 סנטימטר. זה ברור. לכן הדבר הכי נכון לעשות והכי פשוט, זה להתקין דלת תקנית שעומדת בהדף, וזה פותרים את הבעיה. אוקיי. עכשיו אני מבין למה אתה חותר, בסדר. תודה רבה. בשמחה. אפשר לשאול שאלה? כן, יואב. כן, נכון, שלום. רציתי להבין, אתה אמרת... יואב, מאיפה אתה בארץ? אני יואב. אני מראשון לציון. ראשון, אוקיי, כן. כן, אני שואל שאלה כזאת, אתה אמרת שהאופן הזאת היא גוזלת 7 סנטימטר בקיר? ההתקנה? לא הבנתי את השאלה עוד כאילו הפעם. מההיקף של החדר זה לוקח 7 סנטימטר, כן. אבל זה צד אחד, בצד השני זה גם 7 סנטימטרים, אני טועה? נכון. זה 14 סנטימטר. 14 סנטימטר ברוחב של החדר ו14 סנטימטר באורך של החדר, כן. הבנתי, זה מה שרציתי להיות בטוח, תודה. כן. אוקיי, אני רק חוזר ועומד, עם ממ"ד זה נראה לי 30 בכל פי כמה. טוב, מה עוד? כאשר בפינה בין שני קירות יש עמוד בטון, איך פלטות המתכת מתחברים? אם יש כבר עמוד בטון, אז איך הפלטות מתחברים? זאת אומרת, כאשר, לא יודע, באמצע הקיר יש עמוד בטון, הוא בולט מהקיר, לא הבנתי. אבל אם איתן פה, אז אתה יכול בעצם לדייק פה את השאלה, כאשר בפינה בין שתי קירות יש עמוד בטון, איך פלטות המתכת מתחברים? זה מה שהשאלה. אפשר למגן חדר עם שירותים צמודים. בפינת החדר יש עמוד בטון, אז אתה עושה מין חדירה לתוך החדר. אתה מבין? הבטון קצת חודר לתוך חדר, מוריד פינה. אז צריך שם פשוט, הלוחות פלדה יעטפו את העמוד. יהיה להם סיבוב, יהיה סיבוב ועוד סיבוב יהיה להם כזה. נכון, אין בלה, שם תהיה פינה שהיא יותר, תדרש יותר עבודה, כי כל פינה, זה צריך לשים את הרלסים המתאימים, וככה לחבר את הלוחות. זה נכון. חייבים לעשות אבל עושים את זה. איתן, מאיפה אתה בארץ? קרני שומרון. איפה זה? זה בשומרון. בין כפר סבא לשכם, באמצע. בין כפר סבא לשכם. אוקיי. בוובינר הקודם היה לנו גם מקריית שמונה וזה, אז בזה אני שואל. אוקיי. תודה רבה, איתן. וגם אני מציע, אם אתה לא השארת פרטים, אז פשוט אתה יכול... עכשיו, הייתה שם שאלה שיש חדר הורים, שזה שירותים ומקלחת? הייתה שאלה כזאת?
מה קורה? שוב, אני השארתי פרטים בבקשה גם במייל, וגם כתבתי בהודעה פה את הפרטים, הטלפון והכתובת. אוקיי, אז כבר יופי, אז נדבר. שלום ידבר איתך מחר, וגם יתייחס ספציפית על המקרה שלך. יופי, תודה איתן, יופי, אני רואה שהוא שם על מיוט. וואו, למה אינך מתייחס לבקשתי? משה, אני מצטער, מה הבקשה שלך? אישור פיקוד העורף. להציג שוב, אין בעיה. כמו כן לשאלתי בדבר אישור מהנדס, ביסוס קונסטרקטור, במידה ויש העמסה של משקל על היסודות בעת שמספר דיירים רב מבצע חמ"ד בבניין רב קומות. שלום, אתה רוצה לענות? כל חדר שממגנים אותו, מפנים את הרצפה עם המרצפות ועם החול שקיים, ומורידים משקל ומעמיסים, שזה פחות או יותר אותו משקל, את הלוחות מיגון, ואז אין עודף, אין העמסה על השלד, בהגדלה של העמסה. משחררים עומס כדי שיהיה אפשר להתקין את המיגון. הנה, משה זה היה? אני מצטער, הנה בבקשה, לא שמתי לב, אולי פשוט ברוב כל השאלות. אז הנה אישור פיקוד העורף, אם תרצו אני אשלח לכם גם בקבוצה, אני אשים לכם פה גם קישור לקבוצה עצמה, למי שלא נמצא, ושם נוכל לשלוח כל מה שתרצו. עוד שאלות? רגע, אני אעשה סטופ שייר. אוקיי. יש עוד שאלות? חבר'ה, עוד 3 דקות, אנחנו לא רוצה ככה לגזול מכולם את הזמן, אז אנחנו עוד 3 דקות נסיים, אז ככה שאלות אחרונות, רוצים לעמוד בזמנים, אמרנו שזה יהיה כשעה, אנחנו קצת זולגים. אוקיי, בוא נראה. מה לגבי קיר גבס? אוקיי. שאלה מצוינת. שאלה טובה. אם אחד הקירות הם גבס, חייבים להוריד את הקיר גבס ולבנות שם קיר בלוקים. ורק אחרי זה עושים את המיגון. יפה. שזה בתוספת של תשלום, אבל תוספות. אנחנו עושים את זה. עושים את זה, תוספות. תלוי מה הגודל של הקיר, אז מקבלים, כלומר, מבחינת כמה תוספת, אחרי שלוקחים מידות, עושים את החישובים, ויודעים מראש כמה זה עולה. אוקיי. אין בעיה, אנחנו נשלח את הכל בקבוצה, אני אשים פה את הקישור גם, אני אשים לכם את זה גם בקבוצה של הוואטסאפ, אבל אני רוצה לשלוח לכם, למי שלא נמצא בקבוצה, אני אשלח לכם פה, אז אל תצאו עוד, אני אשים לכם את זה בצ'אט, את הקישור להצטרף לוואטסאפ. הנה, אני אשים לכם את הקישור בצ'אט. עכשיו, צ'אט. קבוצת וואטסאפ, אני ארשום לכם, שתדעו מה זה הקישור הזה. קבוצת וואטסאפ. מי שלא נמצא בקבוצה, אז שם אנחנו נשלח את כל החומרים, עדיף שככה נשלח כבר לכולם במכה, ולא אחד. אז מי שרוצה לקבל משהו, וגם מי שרוצה גם בכל מקרה בפרטי, נשלח הכל, כאילו אין בעיה. הנה, יש לכם פה קישור להצטרפות לקבוצה. עוד שאלה, שאלתי אם יש לכם עדויות לגבי הממ"ד מהמלחמה האחרונה, למה אתה מתעלם? חווה, סליחה, לא ראיתי את השאלה שלכם, יש פה מלא שאלות פשוט. אז מה זה מהמלחמה האחרונה? את מתכוונת על המלחמה עכשיו של איראן או של 7 באוקטובר? יש לנו עדויות, שלום? עדויות שיש לנו זה מאנשים שהתקינו ושמשתמשים ומה זה עושה להם, אבל תודה לא היה בין... אין בעיה, מי שרוצה טלפונים, אנחנו נבקש מהחברה, תוכלו לדבר עם אנשים שכבר עשו להם וזה, נבקש מהחברה את הטלפונים אם צריך, ותוכלו להתייעץ, אין בעיה, אנחנו אצלנו הכל שקוף, אנחנו
בטוחים במה שאנחנו עושים ויש תוצאות יפות מטורפות, אוקיי? אין לנו מה להסתיר, הכל בסדר. אז סליחה שלא התייחסתי, חווה, אוקיי? חווה ששאלה, אז אוקיי. מי עוד? מי עוד? האם אפשר לקבל את הקלטת הוובינר הזה כדי לעניין דיירים נוספים בבניין? כן, בגלל זה חשוב שתהיה, יצחק, סליחה, שתהיה בקבוצה. אני אשלח את ההקלטה מחר במהלך היום, שם תוכל בעצם לשלוח לכולם, לקבוצת וואטסאפ של הבניין, לגמרי. אוקיי, אז כן, אפשר. זהו, נראה לי שעלינו על רוב השאלות, ואם לא, אז חברים, מי שרוצה לפתוח מיקרופון, זו הזדמנות אחרונה לפתוח מיקרופון ולשאול. אם פשוט פספסתי מישהו, אז אני מצטער מראש. אני שם לכם פה עוד פעם את הקישור. עוד שאלה, ההמלצות שראינו זה משנת 2017, 2019, משהו חדש, אצל מי זה שאפשר, האם אפשר להתייעץ עם בן אדם שעשה לאחרונה? יש המלצה, אני שמתי בקבוצה, נועם, כן, אתה תענה. ההמלצה הראשונה מפוגל, אוריאל, זה אחד מחולון, שהתקין בתחילת המלחמה, זאת אומרת, זה כבר עוד מעט שנתיים, בסביבות שנתיים, ואפשר גם ללכת ולראות את המקום, ולקבל ממנו חוות דעת טלפונית, או אין שום בעיה. למה אני שואל את זה? כי הדוגמאות שהראיתם, מדובר היה בגרדים, ואתה יודע שהיום הסיפור הוא אחר לגמרי. כן, אבל שוב... לא, זה הצילום, אבל יש מבחינת חוות דעת על מישהו שקיבל ועשה התקנה בזמן המלחמה האחרונה הזאת שלנו, אז יש לו איזה... והעדות שהבאנו אותה. כן, אני העליתי את זה לקבוצה, פשוט כנראה שאתם לא, מי שלא, אולי יצטרף אחרי שהעליתי או משהו כזה, אני אעלה את זה שוב לקבוצה, שמראיינים אותה גם בחדשות, והיא אמרה שהיא ניצלה הנה זה פה, אני פשוט אעלה. ההיא מצוק איתן. כן, מצוק איתן. מצוק איתן. יש לי שאלה. האם ניתן למגן חדר שבעצם יורדים אליו מפני הקרקע כ6 מדרגות? זאת אומרת, החדר למעשה נמצא כמטר מתחת לפני הקרקע. האם ניתן למגן דבר כזה? חדר כזה? כן? כן. אוקיי, בסדר. בסדר גמור. אוקיי, שאלה טובה, תודה. חבר'ה, עוד שאלות, או מישהו רוצה לפתוח? אני שאלתי מי נותן האחריות, אתם או חברה ג' ג' מערכות מיגון. וג' מערכות זאת חברת בנייה? בזמן ההזמנה חותמים על הסכם עם החברה, הכל זה מול החברה. רגע, אני שואלת רק אם זאת חברת בנייה. ג' החזקות, זאת חברת בנייה? לא, חברת ג' מערכות מיגון, זה מה שמתעסקת. כל הצוותים שלה שמתעסקים בנושא. יש לה 6 צוותים, והיא עובדת עם קבלנים ועם חברות. רגע, ואתה חבר, אתה בעלים בחברה? לא, אני איש שיווק של החברה. ויועץ מערכות אתה לא מהנדס. החברה, כלומר, יש שם מהנדסים, כן, שלום לא שומע את הכל. יש שם מהנדסים, יש שם הכל. החברה היא מורכבת מהנדסים, קונסטרוקטור, הכל. אבל אתה מתעסק בייעוץ, אתה מהנדס? כן, אני לא. אז איך אתה יכול לתת ייעוץ בדירה? זה הדרכה שאני קיבלתי מהחברה עצמה. חבר'ה, הכל עובר פה מן הסתם תקנים ומהנדסים, והחברה של ג' מערכות עובדת עם קבלנים ועם 6 צוותים כדי שתוכל לספק באמת מענה לכולם, וכבר אני יכול להגיד לכם שכבר יש עומס מטורף לחודש אפריל, אוקיי?
הכל הזמנה עומדת בזמן, והכל נעשה כמובן עם מהנדסים, עם הכל כאילו by the book מה שנקרא. הכל עם הסכם כתוב. אין מה בעצם לדאוג בקטע הזה, וגם אם עדיין סקפטיים, פשוט תשאירו פרטים, תדברו עם שלום, מחר הוא ייצור איתכם קשר, ואם צריך אפילו להגיע אליכם עד הבית בחינם, ללא כל תשלום, וייתן לכם הצעת מחיר ספציפית על החדר שלכם, אם תרצו תוספות או משהו, הכל. בסך הכל, מה שאתם צריכים לעשות זה להשאיר פרטים בקישור, או לרשום פה בצ'אט שם, מייל וטלפון, ואנחנו בעצם ניצור איתכם קשר, שלום, ניצור איתכם קשר מחר בבוקר. במשך היום. במהלך היום, כן, במהלך היום. אפשר שאלה? כן. לגבי רעידות אדמה, אם אני בקומה הראשונה ויש 3 קומות מעליי, והבניין הוא משנת 70, נגיד יש רעידת אדמה, וכולם נופלים, דרך אגב, מתחתיי יש מקלט, כל הקומות נופלות עליי, האם אני מוגן? לא. נגיד קומה שנייה, שלישית, רביעית, נופלת עליי, אני לא יכול ליפול למטה, מתחתיי יש מקלט, שזה מעולה. האם 3 הקומות שמעליי, אני אחזור אליך בטלפון. האם 3 הקומות שמעליי נופלות עליי, וגם אני נקבר תחת ההריסות? אפשר לעשות את המיגון של התקרה, אבל אני חושב ששלום יענה לך זה כבר באחד על אחד. כבר אני חושב שהוא גם ענה, כי לפי לא, מה שהיא שואלת, היא שואלת על רעידת אדמה. רעידת אדמה זה סיפור אחר. רעידת אדמה? רעידת אדמה זה סיפור אחר. זה מיועד להגן מפני התקפה של טילים. האם, עוד שאלה לגבי רצפת פרקט, האם אני יכול לשים קרמיקה? אפשר לשים קרמיקה, אבל לעשות את זה לבד, ואתם מקבלים זיכוי עבור הפרקט של לפי 140 שקל למטר. ואז אתם יכולים לרצף מה שאתם רוצים, אין שום בעיה. הפרקט הוא סינתטי או אמיתי? הפרקט הוא סינתטי, שהערך שלו הוא 140 שקל. יש לי שאלה לגבי... לכן אפשר, כלומר, אם רוצים להתקין פרקט יותר עשיר, יותר יקר, אין בעיה, יכולים, אבל מזדקים פשוט מאוד ב-140 שקל למטר. יש לי שאלה לגבי... ואז מביאים את הפרקט שמעוניינים לזה, והחברה מרצפת עם הפרקט שאתם רוצים, אבל לגבי פרקט, אבל לגבי עריכים ודברים כאלה, זה כבר רק בעל הדירה, צריך לדאוג לזה, להביא בעל מקצוע, רצף, שיעשה את העבודה. ובעל הדירה מקבל את הזיכוי. מה לגבי סורגים? יש לי סורגים בחלון. צריך להוריד את הסורגים. זאת אומרת, הדלת היא נפתחת החוצה, אבל אין דלת סליחה, החלון נפתח החוצה. חלון, היא נפתחת, הכנף שמגינה על הזה, היא נפתחת החוצה, כן. זה לא משהו, אין פה דלת הזזה של החלון. לא. זה כנפיים שנפתחים, 2 כנפיים שנפתחים לצדדים. יש לי שאלה לגבי פלטות פלדה, זה מעביר חום וקור? נגיד בקיץ חם, בחורף קר? אין השפעה של חום וקור. כי הקירות בוודאי שמגינים מבחינת חום, הדלת, החלון, מעשה החלון, במשך כל התקופה, תודה לאל, שאין אזעקות, אז הכנפיים פתוחים, ואז יש חלון עם הרשת ותריס וזכוכית. יש חלון למעשה שהוא פתוח, ויש עברור, ויש... אבל אם החלון הוא כרגע... אז שמים את התריס. אבל אם כרגע יש חלון... והדלת עצמה היא פנימית, היא לא מול שמש,
שזה מתחמם או משהו כזה. אין את הבעיה השאלה הזאת שלי, שבגלל אבל זה... אם יש לי חלון הזזה ותריס הזזה. לא, מה שיש לך, מפרקים ושמים חלון תקנית, שזה לא הזזה. כן. הבנתי. אוקיי. שאלה, האם צריך להתקין מערכת אוורור בנוסף למזגן? לא צריך. לא חייבים. וכמה זה יעלה לי? אחרי מע"מ, כמה כל זה יעלה לי? אחרי מע"מ? חבר'ה בטלפון, חבר'ה, תשאירו פרטים, צריך לראות את החדר, שלום יבוא, יראה את החדר שלכם, ימדוד, אוקיי, ימליץ לכם אם צריך על תוספות או לא תוספות, אוקיי? פשוט תשאירו פרטים, חבר'ה, אנחנו לא יכולים פה להמשיך יותר מדי את השידור. הוא יכול להגיע לצפון? איפה בצפון? חיפה, קריות. חיפה? אז יכול להיות שהוא ירכז איזה יום, שלום, נכון? אני אומר במקום... כן. איזה יום אחד שירכז את כולם בצפון ויגיע אליכם לצפון. טוב, תודה רבה. כמובן בחינם, ללא תשלום, אז פשוט בואו, זה, כמו שאמרתי, צדיק, ייסע אליכם, פשוט תשאירו פרטים, ושלום ייצור איתכם אחר קשר. רק יש פה עוד שאלה אחרונה, שואל שוב לגבי חדר עם שירותים צמודים, אז עכשיו בדיוק על זה דיברנו. לא, דיברנו? מה שדיברנו זה על חדר עם ארון בגדים. אז בוא תתייחס לשאלה הזאת, שלום. אותו דבר, אם יש שירותים, חדר שירותים, מקלחת, וזה בדרך כלל בחדר הורים, אז גם שם מתקינים דלת תקנית. זה הפתרון. אוקיי, אז כאילו זה עוד תוספת תשלום של עוד דלת ממוגנת. דלת ממוגנת. אוקיי, שאלה טובה. טוב, אז חברים, תודה שהייתם איתנו, תשמרו על עצמכם. שיהיה רק בשורות טובות, ואני שמתי את הקישור גם בקבוצה, מי שצריך, למרות שכבר נראה לי שעברנו את ה-20 כבר, וואו, הנה יצחק, רביד, אוקיי, אז חברים תודה רבה, ואנחנו, שיהיה רק בשורות טובות, ונשתמע כמובן מחר למי שישאיר פרטים, שלום ייצור איתו קשר, לילה טוב ושקט. לילה טוב, ותודה רבה.